בין מוזאיקה שעברה ליטוש למוזאיקה שלא עברה ליטוש. שימו לב לדיפרנט, להבדלים. תראו את הפלטה השמאלית, הפלטה הימינית. פשוט מהמם, והיא חייבת לעבור ליטוש עם דיסק. לכן, שימו לב איך זה אוכל את הקטן. אתם רואים? אז זה פלטה שעברה ליטוש, זה עושה המון אבק, לבין פלטה שלא עברה ליטוש. זה הדיפרנט. תודה.